אהלן, שלום. אהלן. שלום. נעים מאוד, אני נהיה. נעים בהחלט. אהלן, אנחנו נעבוד בצוות עכשיו, אתה במרכז. את הכוס את יכולה להניח איפה שאת רוצה. את שפרה, את יכולה לבחור אם את רוצה לעזור או פשוט לצפות. אין כל כך הרבה מה לעשות. מה עושים? אתם יודעים שהסברה אצל שפים אומרת שככל שהמוצר שלך הוא יותר איכותי ויותר יקר, באופן ישר, ככה יש לך פחות עבודה. אז במקרה שלנו היום, אני מכין שוק טלה. השוק טלה היא כבר בתנור, היא ישבה 20 דקות ב-200 מעלות, ובעצם מה שאני עושה עכשיו, אני מכין את הטיבול. רגע, היא ישבה לא מטובלת? במתכונים יותר מודרניים כבר הבינו שהתבלינים נשרפים בחום גבוה. ואז מה שעשינו, פיתחנו את הטכניקה המאוד פשוטה. אנחנו נותנים לשוק טלה את החום המאוד גבוה שהיא אוהבת, ואז אנחנו מוציאים אותה. הנה, אני שם פה דבש. אני רוצה לדבר עם הצופים על דבש וכשרות. זה חלק מהעבודה שלי בתוכנית הזו, ואני נהנה מזה מאוד. אם הייתם יודעים כמה דיונים היו לגדולי חכמנו על הדבש, הרי זה חתיכת... אם הוא בשרי או חלבי? לא, זה חתיכת קונפליקט. דבש כשר. מדוע אנחנו יכולים לאכול דבש? הכלל בהלכות כשרות אומר שכל היוצא מן הטמא טמא, וכל היוצא מן הטהור טהור. חלב של פרה טהור, חלב של סוסה איננו טהור. מאוד פשוט. אז מה עושים עם הדבש? דבש מיוצר בידי דבורים שאינן כשרות לאכילה. אז הנה פרט טריוויה מעניין, שהוא הסיבה לכך שדבש הוא כשר. הדבש לא נוצר בגוף הדבורה, הוא נוצר מהצוף שהדבורה מוצצת, ואז מוציאה בכוורת. כלומר, הוא עובר דרכה. היא לא ממש מייצרת אותו, אז לכן אין עם זה בעיה. הנה, למדתם משהו. נגזרת מהכלל הזה, וזה אתה תדע כמי שמוביל את התחום הקולינרי בישראל, וגם את כחובבת חיים טובים. ביצי דגים, למשל, שנשמע כאילו הכי מאכל של גויים. ביצים של דגים כשרים, כשרים לחלוטין, ביצי סלמון. כן, כשר לגמרי, אבל... אנחנו פוגשים אותם לפעמים ב... ביצי סלמון זה ביצי דג ולא קוויאר. אז תשכחו במילה קוויאר, אמר כבוד הרב ניר צוק, ותחשבו ביצי סלמון. בואו נמשיך, יש לנו את הרוטב הזה. אני מביא לנו את השוק טלה. זה 20 דקות בתנור? זה 20 דקות בתנור בחום גבוה מאוד. שימו לב שלמטה באמת אנחנו יכולים לראות שיש כבר שומנים שנשרפו, ובעצם השלב הבא אנחנו נכניס את השוק שלנו ממש ב-140-150 מעלות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אני רגע, כי זה דבר שאני עושה בבית. בגדול יש שתי גישות, עד כמה שאני יודע. הגישה של הבישול המהיר, חצי שעה על גבוה ועוד איזה 40 דקות על נמוך. קודם כל, החישוב הוא פר קילו. הנטייה היא באמת להתחיל בחום גבוה, ואם פעם היינו מתחילים, נגיד, ב-300 ויורדים ל-180, 190, 170, היום אנחנו יורדים כבר ל-140, נותנים לבשר יותר זמן לעשות את העבודה שלו. זמן במקום חום, אוקיי. מה יש לנו בתוך הרוטב שאתה מורח? שום, שמן זית, דבש, חרדל וטימין. הלכנו פה על הכי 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 קלאסי. אני מחזיר את השוק טלה לתנור, לסיום התהליך. אנחנו נשים אותה על 150 מעלות. יש לנו פה בערך, לדעתי, 50 דקות. אז אני כבר באתי מוקדם, ובזמן שאתם פטפטתם על רכילויות ועניינים, אני כבר הכנתי אחת למפרע, איך זה עובד. אני חשבתי שפרה של טלוויזיה ששמים אנשים, מצלמות, ומצלמים כל מה שקורה שם. קובי, זה דוקו. תראו כמה היא יפה. פורסים אותה בעדינות. כאן הפונקציה היא סכין, באמת, זו סכין שף חדה וחזקה מאוד, וניתן באמצעותה לחתוך פרוסות דקות ומדויקות. דרך אגב, תמיד אפשר לבקש מהקצב, אם יש לכם כמובן איטליז ראוי, שיוציא את העצם ויקשור אותה, ואז הפריסה הרבה יותר קלה. אומרים שהעצם עוזרת בלשמור על העסיסיות, אבל שוב, זה מאוד תלוי בארוחה שאתה עושה. ברגע שפותחים, אז גם אפשר למלות את השוק, שזה מאוד מאוד נחמד, ויכול להחזיר עסיסיות לתוך השוק. מצוין, בסדר? מצוין. אני שמח שתאים לך. את אוכלת דברים כאלה בחדווה, נכון? ברור. את הולכת ליהנות, שפרה, איזה יופי. ניר, הוספנו חרדל לרותם לפני שהכנסנו את השוק לתנור. איך זה משפיע על המנה? השילוב של החרדל, הדבש והשום נותנים שילוב של מתיקות וחריפות שמאוד מאוד מעשיר את הטעם של הטלה ומאוד מחמיא לו. מאוד מומלץ. חרדל, כמו חזרת, זה החריפים האשכנזים. שעולים מהאף ולא שורפים את הגרון. אני הולך ללמד אתכם עכשיו סוד. שלי, שנראה לי שאתם מאוד תעריכו, כי אתם מחובבי החרדל. אני גם כבר מעריכה שאתה עושה משהו עם מה שנשאר כאן, כי אני עושה לזה עיניים בזמן שאתם פורסים את ה... זה מהדברים שלא אומרים בקול. נכון, הקרנצ'י, אבל בשביל זה הם מבשלים, כדי להיות קרוב ל... נכון, נכון. אוקיי, מה שיש לי פה, יש לי פה בעצם את השומן של הטלה, יש לי פה מעט מהשמן זית שהיה במרינדה, יש לי פה את החרדל והדבש שנזלו במהלך הבישול, וכל זה מטובל עם שום וטימין. אני לוקח את כל הטוב הזה,
מערבב טוב, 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 טוב. עכשיו... עכשיו לוקח חלת, טובל ואוכל. כמעט, כמעט. אני מוסיף שמן זית. זה תמיד טוב. יש לי פה עגבניות ופלפלים שקצצתי בזמן שאתם פטפטתם. הספקת הרבה. נפלא. פלפל שחור. מעט מלח. ועכשיו... אני יוצק את כל זה על העגבניות והפלפלים, ואז תראו שהסלט עגבניות עם המיצים של הטלה הוא לא פחות טעים מהשוק טלה עצמו. ואז אני לוקח ככה. איזה מצוין. או, תודה. נפלא. נכון, מצוין? ממש, ממש, ממש. טוב, בואו נדבר רגע שעה, כי אנחנו הולכים להגיש את זה. אין לנו הרבה עבודה, כי אם זה לא בא במלוא מלכותו, לא עשינו כלום. נכון. נרים כוסית לחיים, זה שלי. זה שלך, הכוס שלך פה. יפה, יש לי כאן יין. מתאים בדיוק למנה. יכול להיות שכשאני אגדל אני אהפוך את זה למקצוע. זה יין אדום. כשאני אתבגר קצת. יבש, קלאסי, קברנה סוביניון, יקב ישראלי, מורכב ורענן. לחיים, חברים, לחיים. אתה אדוני אלוהי מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. עכשיו נאכל. בתיאבון. זה מה שהולך לקרות. רגע, אבל אני לא רוצה לקלקל לך. זה מותר? יש לנו עוד כמה פרוסו? בוא נפרוס. ממקום נסתר בבגד. בדיוק. בול.